לפני שבוע ניהל הליכוד מסע תעמולה שכולו שקרים חסרי בושה. השבוע החל מסע של הפחדה, שלהוב המון, פיצוץ אספות, שריפת מועדונים, תקיפת אזרחים, ניסיון להשליט אווירה של אימה ופחד. לא יפחידו אותנו. המערך ימשיך להסביר, ימשיך לשכנע בשקט, בביטחון, בהיגיון, תחת כל מודעה שתתלש, תופנה חמש. על כל מועדון שיוצט, ייבנו שניים. הם לא ישלטו ברחוב, כי אנחנו נהיה שם. החולצות הכחולות, ועדי העובדים, ערי הפיתוח, ההתיישבות העובדת, המטה הצעיר, כולם יהיו שם. לא בשאגות משולהבות, ולא באגרופים מונפים, אלא בכוח השקט ובכוח האמונה. כל מקל מורם וכל סכין מונפת רק מחדדים את ההבדל בינינו לבינם. תנועת רבבות המתנדבים הנוהרת אלינו מוכיחה כי העם לא נבהל, הוא רק תפס את גודל הסכנה. כולם באים ומתים כתף, ביחד, לעצור את הסחף הזה. זו המשימה הראשית. קודם כל, להבטיח כי שלטון בגין לא יימשך, לחדול מישראל בריונית ולשוב אל ישראל אמיתית. השבוע קראתי באחד העיתונים ביטוי סמלי לאמת כולה במשפט אחד. היום ניצבים זה מול זה, אלה המשליחים עגבניות מול אלה המגדלים אותן.